סרטן צוואר הרחם הוא הסרטן השלישי בשכיחותו מבין הגידולים הממאירים של מערכת המין הנשית אחרי סרטן רירית הרחם וסרטן השחלות. בניגוד לשאר הגידולים הוא פוגע גם בנשים צעירות ושכיחותו עולה בגיל 30-35 ובגיל 55-60. עם זאת, במרבית המקרים ניתן למנוע ולגלות מוקדם את הגידול. מהו סרטן צוואר הרחם ומהם המאפיינים והגורמים לו בסרטון הבא. רציתי לדבר איתכם היום על אחד הגידולים הכי מתוקשרים בשנים האחרונות, זהו סרטן צוואר הרחם. הגורמים אה, לגידול הזה, ואפשר להגיד שהגורם החשוב מכולם והמוביל מכולם זה וירוס הפפילומה. הווירוס עובר ביחסים אה, ומגיע לתאים של צוואר הרחם ובעצם שוהה שם לאורך אה, שנים רבות אה, בחלק מהמקרים. כתוצאה מזה אה, מובן שהגורמי סיכון אה, הנובעים מזה זה בעצם כשיש פרטנרים רבים או נשים שהתחילו לקיים יחסים בגיל צעיר ובעצם ככל שיש יותר חשיפה לבני זוג כך קיים יותר סיכוי שתהיה חשיפה לווירוס ומעבר של הווירוס וכתוצאה מכך זיהום. יש לציין ש-85% מהנשים בעצם נחשפו לווירוס במהלך החיים שלהם אבל כמו שאמרנו השכיחות של הסרטן בארץ היא מאוד נמוכה. המסקנה הפשוטה היא שהגוף שלנו יודע להסתדר מצוין עם הווירוס, וברוב המקרים הוא יצליח להתגבר עליו. ושוב, באותו אחוז מאוד קטן של נשים שלא יצליחו להתגבר על הווירוס, אנחנו נגלה את המחלה. שני גורמי סיכון נוספים ידועים, אחד זה עישון, שהוא מאוד חשוב באספקט הזה של מחלות סרטן זבר הרחם, וגם מחלות הפוט בנשים, והורדה של העישון הוכחה וידועה כמונעת ומקטינה את הסיכון לסרטן הזה. גורם נוסף שמצוטט מדי פעם זה הנושא של גלולות למניעת הריון, אבל פה קשה קצת לדעת האם הסיבה האמיתית זה הגלולה או ההתנהגות המינית שנובעת מעצם נטילת הגלולה. גורם סיכון נוסף הינו כשל חיסוני, נשים שיש להן בעיה במערכת החיסון, המפורסמת מכולם זה מחלת האיידס. גם במקרים האלה מערכת החיסון מתקשה להתמודד עם הווירוס. ולכן אנחנו נראה שכיחות מוגברת של סרטן צוואר הרחם בנשים עם בעיה חיסונית. בעצם הווירוס, לאחר שהגיע לתאים של צוואר הרחם, כמו שאמרנו, יכול להיות שם למשך שנים רמות ולהתחיל תהליך של שינויים בתאים, וכתוצאה מזה, בסופו של התהליך, לאחר שנים רבות, הממוצע בערך הוא כעשר שנים, יכול להתפתח סרטן. הדבר החשוב בסיפור הזה בעצם זה המניעה. והיום... בעזרת uh, מחקרים רבים ומאמרים רבים אנחנו יודעים שיש מה לעשות גם כדי למנוע וגם כדי לגלות מוקדם uh, את הסרטן הזה. ואולי אפשר להגיד שזה בין הסרטנים הבודדים שיש לנו uh, דרך לגלות את הגורם וגם למנוע אותו. וכמובן אני מתכוון לחיסון. בעצם החיסון מונע מהאישה להיחשף uh, להשפעות של הווירוס. זאת אומרת, אנחנו מחסנים היום כנגד הזנים השכיחים ביותר שזה 16 ו-18. והאישה כשהיא תיחשף לווירוס, למעשה המערכת החיסון כבר תוכל לזהות את הווירוס ובעצם להתנגד לו ולגרום לזה שלא תהיה מחלה פעילה. החיסון לצוואר הרחם ניתן מלפני שנתיים בעצם במסגרת של חיסון בבתי הספר. על סמך כל ההמלצות העולמיות, גם בישראל, כמו בארצות הברית וכמו בקנדה וכמו באירופה, הוחלט להכניס את החיסון לתוכנית החיסונים של בתי הספר. ושוב, המטרה היא לחסן את הבנות, ומאה שנה גם את הבנים, כדי שבעצם לא ייפגשו ולא ייחשפו בכלל עם הווירוס הזה. כתוצאה מכך, כל המסקנות מובילות לזה שהשכיחות של סרטן צוואר רחם היא תראית בצורה מאוד מאוד דרמטית. החיסון שניתן כרגע, הוא ניתן כנגד ארבעה זנים, שני הזנים שציינתי קודם, 16 ו-18. לחיסון הזה הוסיפו שני זנים נוספים, שהם בעצם מונעים... את כל הנושא של יבלות באברי המין. בשנה הקרובה מתעתד להיכנס חיסון חדש שייתן מענה לתשעה זנים, והצפי הוא שזה ימנע את סרטן צוואר הרחם בערך ב-90%. הדבר האחרון שרציתי לספר זה על הנושא של גילוי מוקדם. גילוי מוקדם מבוסס על ביצוע משטח לצוואר הרחם. כשהרעיון הוא לגלות את המחלה בשלבים מאוד מאוד מוקדמים, בהנחה שהווירוס כן הצליח לגרום לאיזשהו זיהום ולהתפתחות של מצבים טרום-ממירים, הטיפול במצבים הטרום-ממירים הינו פשוט ובעצם מונע את המחלה באחוזים מאוד מאוד גבוהים.